החמאס מכין תוכנית מבצעית כבר באוקטובר 2016, 7 שנים לפני שמתקפת 7 באוקטובר התממשה למרבה הזוועה, והתוכנית הזאת מגיעה לאמן במרץ 2018. הרצי הלוי אז נדמה לי בשלהי כהונתו, מאז היו כמה ראשי אמן. צריך להגיד שהנורה האדומה, נוכל לראות את הפרטים של התוכנית, היא שכבר ב-2016, בעוד הקיר, המכשול נגד המנהרות נבנה, חמאס די מתעלם ממנו, הוא כבר בונה את התוכנית שלו, כך שרוב החדירה לישראל תהיה מעל הקרקע. זאת אומרת, גם מבחינתו אם ישלם ממנו לגמרי נשק המנהרות, התוכנית הזאת כבר בפועל. הקיר הזה הושלם רק ב-2021. הדבר השני שמוכר לנו למרבה הזוועה זה השמדת אוגדת עזה. מוזכרים שם כיבוש שדרות, סעד, מבטחים, ניר עוז, עין הבשור ועוד. החטיפה ההמונית היא מטרה עיקרית, אסטרטגית של המבצע, כפי שהתממש גם עכשיו. דבר שלא קרה להבנתי, כיבוש השטח עד לאורה נוספת, הפעלת תאים רדומים בירושלים וביהודה ושומרון באמצעות מילות קוד שפורטו בתוכנית. והדבר שהכי מטריד, תזמון הפעולה, כאשר האדמה יבשה, כאשר השטח נקי, שם קוד לזה שהתבואה כבר נקצרה, קרי בחודשי הסתיו, וכאשר הראות טובה. מחברים את כל הדברים האלה, התוכנית הייתה ברורה, עוד תוכנית אחת שהייתה במגירות של אמן, ולמרבה הצער לא... לא רעילה. נתניהו דיבר על זה פומבית בנאומים שלו. נכון. הוא הציג את כל התוכנית. כן, רק שהעניין פה הוא שמ-2014 הייתה לנו איזו תפיסה שאנחנו שללנו מהם את נשק המנהרות, ולא הם בנו על הדבר הזה כבר אז. תודה רבה, עמית.